היקר של האגם, יותר מזרחה מהמקום הקודם שצילמתי. יש כאן איזה סירות ש... אני חושב את המזגות. הנה, רואים שם את המזח שצילמתי קודם. כשהייתי פה בקיץ, כל זה היה יבש, המים עכשיו עלו. הייתי פה, עברתי פה ברגל. עכשיו אי אפשר, הנה השלים. הנה אקליפטוס אפילו בתוך המים שם. הנה הלבניה. שאלה מה ישירו פה בסיפור. השלים. כל זה הם רוצים לכרות.